נמצאים כבר סמוך ונראה לחודש אדר הנהדר. אדר, אתם יודעים ששמתי לב ששנים שלא ירד הרבה גשם או היה עצירת גשמים, לקראת שבת מברכים חודש אדר ירדו גשמים. יום רביעי כבר שייך לפרשת משפטים, חודש אדר, מברכים חודש אדר, אז התחילה ההערה של הגשמים, ואדר ראשי תיבות אפתח דלתות רחמים. אפתח דלתות רחמים. הדלתות של הרחמים נפתחות, הדלתות של הגשם נפתחות. בחודש אדר כדאי לבקש על בנים צדיקים, על נכדים צדיקים, על בריאות, על פרנסה, על הכל. נפתח שערי שמיים. אדר ראשי תיבות, אישה, דירה, רהיטים. אנחנו נברך את הרב אבי כהן שעושה לנו כל כך הרבה דברים טובים, כל יום חידושים, כל שבוע הוא מחדש לי איזה קומפוט אחר בצורה אחרת. אז אנחנו... אז בטח חידשת משהו אחר. אנחנו נברך אותך שתחדש כמה רהיטים. אבי, אי אפשר לחדש אישה. אדר ראשי תיבות אישה, דירה, רהיטים. אז דירה, יהיה לך דירה יותר גדולה. שיהיה שיעור יותר גדול. עוד דירות. דירה, רהיטים. אתה יודע, החליפו את הרהיטים בשטיבלח. עכשיו השטיבלח נהיה קדוש. מי שלא יתפלל בשטיבלח עד היום, יכול לבוא להתפלל בשטיבלח. דבר אחרון. אתם יודעים שאנחנו מוקפים ברפואה. היה לנו שבת שעברה, שבת מתן תורה. כל חולה התרפא במתן תורה. ולפני מתן תורה מה כתוב? פרשת ושלח, והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך והישר בעיניו תעשה והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו. כל המחלה שהרצמתי במצרים לא אשים עליך כי אני אדוני רופאך. והשבוע גם המשך רפואה, ורפו ירפא, והסיר אותי מחלה מקרבך. השם יסיר מאיתנו את כל המחלות. נזכה לבריאות טובה, לאריכות ימים ושנים, וכל טוב.